מאוד, בפרט בזמן, בזמן שלנו, כולנו מצפים לגאולה שלמה. ארגון וחברי הסלע לקחו על עצמם לחזק את ענייני הקדושה והצנעות בעם ישראל. אנחנו מרגישים שקדוש ברוך הוא נמצא אחר כותלנו. הנה זה עומד אחר כותלנו, משגיח מן החלונות, מציץ מן החרקים. אנחנו מצפים לישועת השם בקרוב ולא יודעים למה זה נעשה, למה זה לא מתקדם, למה זה לא ממשיך. התשובה היא, בלי תיקון של ענייני קדושה וצנעות, חס ושלום הגאולה לא תהיה. כתוב רבותינו זכרונם לברכה אומרים, הגאולה העתידה תהיה בזכות יוסף הצדיק. פסוק מובא בילקוט שמעוני בספר ישעיה. ובעת ההיא ימלט עמך. בעת ההיא ימלט עמך. בזכות מה? רבי אליעזר אומר, בזכות יוסף. יוסף הצדיק שעמד בניסיונות קשים, עם ישראל נקרא על שם יוסף הצדיק, ובזכות שלא נכנעים, למרות שיש הרבה קשיים, יש הרבה מאבקים, יש הרבה ניסיונות, וכמובן השטן משקיע את כל הכוח שלו כדי מה שיותר להרבות בעולם זוהמה, מה שיותר תומה, מה שיותר לקלקל, מה שיותר להפריע, כי הוא יודע שזה הסוף שלו. כאשר הדבר הזה יתוקן, הכל יפרוץ בעזרת השם. הקדוש ברוך הוא רק מחכה לנו שנעשה מצדנו את המאמץ. כשאדם פותח פתח כפתחו של מחט, הקדוש ברוך הוא נותן לו סייעתא דשמיא שימשיך. כל אחד יכול מה שיכול לקבל על עצמו, ברוך השם ש... יש אנשים שדוחפים את העניין הזה, שמשתדלים בשביל העניין הזה, שעושים את המבצע הזה. אז כל אחד שיקח על עצמו קבלה טובה, משהו יכול לקדש את עצמו, להוסיף לעצמו, גם גברים וגם נשים, כל אחד בתחום שלו, להוסיף זכות גדולה לעם ישראל, כל אחד באופן פרטי, וגם הזכות של הכלל, שנזכה סוף סוף בקרוב בישועת השם, שכל אחד שמה שעושה, מה שיותר לוקח על עצמו, יותר להתקרב לקדוש ברוך הוא, יהי רצון שהמבצע הזה יצליח, כל אלה שתומכים ועוסקים בעינן, בעונם ובעונם, שם ברוכו, ימלא כל משרות לבוא לטובה, שיזכו מה שיותר להכניס נפשות תחת כנפי השכינה, מה שיותר לקרב אותם, שביחד בעזרת השם נזכה ובא לציון גואל. נפשי אליך אשמיעני נא קריאתך רצה נפשי אחריך